הבשורה הגיעה לכל מקום, והיא הגיעה מהר. בבקשה, שלא תגידו, לא דואג לכם הדיירים הדתיים. שימו לב, ברינה ובצהלה, אנו מודיעים על חיסולו של יחיא סינואר, החולדה שמצטרף לשאר החולדות שפגעו בעם ישראל. כל הכבוד לצהל! עם ישראל חי, וברור ממת. כל קל ביץ' יומו, סינואר מת! חוגגים את מותו של סינואר, עושים שפינש. במכון לרפואה משפטית באבו כביר, עוד לפני שהגיע גופתו של רב המרצחים, הגיעו התקרובות מצד החוגגות. כבדו, סינואר מת. באמת? כן, בטח בטוח, האבא שלה בטוח. לא, לא, זה בטוח. כן, כן, אז מה, סתם אני מחלקת שוקולדים, זה שוקולדים יקרים. אך מהבוקר אני בבית, ישנתי, הייתי עייפה מהחג, רק שמעתי את הבשורה הזאת, לא התעצלתי, קמתי, לקחתי את כל מה שהיה לי בבית, ואמרתי, אני אבוא ואני אשמח, כי אני באמת באמת שמחה מכל הלב. תודה לאל, השתבח שמו לעד. אח שלי היקר, השם ילקום דמך. הוא הלך בעזה! זה החיסוי של סינואר, זה איזושהי נחמה. אוי! אוי! הדם שלו בידיים שלו! סוף סוף! השם ייקום דמו! בום בום! הבשורה על מותו של סינואר גם הגיעה מעבר לים וגרמה לתופעות שמחה לא סטנדרטיות. סינואר הפי אנדינג! סינואר הפי אנדינג! הבומים הפכו לזיקוקין דינור, והמסר היה ברור. יחיא סינואר אינו בין החיים, והעולם הזה הפך למקום מעט טוב יותר.